היי דקל, קיבלתי מייל ממייקרוסופט שהתיבת מייל שלי באופי 365 מלאה לגמרי, מה עושים? אז נעים מאוד, אני דקל ארליך, יועץ מחשוב כבר למעלה מ-30 שנה, ואני אענה לכם על כל שאלות המחשוב בעסק. אז קיבלתי מייל ממייקרוסופט, קודם כל תוודאו שהמייל הוא אמיתי ולא פישינג. תוודאו שהכישורים והדומיינים נכונים, שלא עובדים עליכם ומנסים לגנוב לכם את פרטי החשבון. אחרי שאנחנו בטוחים, יש כמה אפשרויות. אפשרות אחת שדורשת את הזמן האישי שלכם, זה לעבור תיקייה באוטלוק ולמחוק את המיילים עם הנפחים הגדולים. אפשר גם בלחיצת כפתור להציג את כל המיילים עם הקבצים המצורפים בנפחים מעל 2 מגה, 3 מגה, למיין את זה ולסמן את הכל, Shift Delete ופתרתם את הבעיה, אבל לכמה ימים בודדים, כי מאוד מאוד קשה לבצע את הפעולה הזאת. אפשרות שנייה שהיא הכי קלה, אבל עולה כסף, זה להתקשר לחברת המחשוב שלכם ולבקש להגדיל את התיבת מייל מנפח 50 ג'יגה ל-100 ג'יגה. ממש בלחיצת כפתור מבצעים את הפעולה דרך ממשק הניהול, ופתרתם את הבעיה לשנה הבאה, עד ששוב תקבלו מייל כזה. אפשרות אחרונה, להפעיל שירות שנקרא ארכייב, שירות ארכיון. אנחנו בעצם מפעילים איזה סקריפט שרץ אוטומטי מאחורי הקלעים דרך מייקרוסופט, ומה שמבצע הסקריפט הזה, הוא מעביר את כל המיילים מהמיילבוקס הראשי שלכם, את כל המיילים מעל שנה, מעל שנתיים, תלוי מה אתם מגדירים בסקריפט הזה, הוא מעביר אותם למיילבוקס שנקרא ארכייב. אנחנו עדיין נראה את זה באוטלוק הראשי שלכם, עדיין אפשר לחפש מיילים משם, אפשר הכל, אבל הוא מעביר את כל המיילים בנפחים, בכל הנפחים, לא משנה, את כל המיילים מעל שנתיים, לתיקיית המשנה שנקראת מיילבוקס, עם התיקיות משנה שלכם. אם יש לכם תיקייה שנקראת דואר נכנס, ומתחת דואר נכנס יש לכם משפחה וחגים ולקוחות, הוא יעביר את אותן סדר, אותו עץ תיקיות, לתיקיית ארכייב שלכם, אבל את כל המיילים שהם ארכיון. וזה מתבצע כל יום באופן אוטומטי. וזאת הפעולה הכי טובה, זה גם משפר את הביצועים של האוטלוק, זה משפר את הביצועים של המחשב. זה מאוד מאוד מומלץ, זה דורש רישוי אמנם, אבל זה קיים ברוב חבילות הרישוי של מייקרוסופט. אם יש לכם שאלות, אז תגיבו בסרטון. אם אתם אוהבים את הסרטונים שלי ואתם רוצים לראות עוד סרטונים, תחצו לייק. אוהב אתכם.